אחותינו. אחינו. אז שלום, היום איתנו עודד מלמד, מנכ"ל ומייסד שותף של קוונטום סורס, סטארט-אפ ישראלי לפיתוח מחשבים קוונטיים. עודד הוא מהנדס חשמל שהתחיל לדרכו ב-8200, מהר מאוד הוביל את הפעילות של TI, טקסס אינסטרומנט בארץ, ואז הקים את אלתר סמיקונדקטורס, אשר מפתחת צ'יפים לרכיבי IoT. ולבסוף נרכשה על ידי סוני ב-2016. כשחשב שהגיע הזמן לפרוש, באופן מקרי בין טיסות שמע איזה פודקאסט על מכניקת הקוונטים שדחף אותו להתעניין בתחום. ואז אחרי שיחה עם חברים, החליטו להקים ביחד את הסטארט-אפ הנוכחי. בספטמבר השלימו סבב גיוס מרשים, נכנסו למשרדים חדשים בפארק המדע, ואפילו גייסו את נפתלי בנט כחבר דירקטוריון. אז עודד, ברוך הבא לאחים. נעים מאוד, ערב טוב לכם. אנחנו נתחיל בכמה שאלות מהירות, עד 3 מילים לתשובה. אתה מוכן? מוכן. מעולה. אם לא דיפ-טק, אז מה? חקלאות. עם מי היית רוצה להיתקע לי בודד? עם אשתי. הדבר שאתה הכי גאה בו? הילדים שלי. החברה הראשונה או השנייה? בינתיים? אלתר או? הראשונה. כמו ילד ראשון. אקזיט או חברת ענק? חברת ענק. אם לא היית סטארט-אפיסט, מה היית? חקלאי, שוב. מגניב. אז עודד, שווה לשמוע פודקאסטים, אה? זה נדע בסוף. הכל אז התחיל מאיזה פודקאסט בין לבין. כן. ככה אומרים. בטיסה מיפן חזרה לישראל, טיסה ארוכה. נגמרו לי כבר כל הסרטים במערכת וידאו של המטוסים. אז שמעתי פודקאסט. והדליק אותי מאוד. חזרתי לארץ, דיברתי עם כמה חברים, למדנו קצת את התחום, והשאר הוא היסטוריה. מהמם. אז באמת בוא נצלול לשם על ההקמה. איך אתה מתאר את ההקמה של הסטארט-אפ השני? קל יותר, ישיר, אתה כבר מכיר את האנשים בתעשייה, כבר הרגשת מה זה לנהל סטארט-אפ לפני זה, גם הרגשת את הסוף. איך זה למכור סטארט-אפ, וכמה שווה להשקיע אולי. אז איך עושים את זה פעם נוספת? זה קל יותר? אז אחרי הסטארט-אפ הראשון, ביום שהוא נמכר אמרתי לאשתי, זהו, אין יותר סטארט-אפים, זה פשוט מסע כואב, קשה, לפעמים נחמד, לפעמים לא נחמד. אמרתי זהו, זה האחרון, אבל כנראה שזה כמו לידה. בלידה אשתי אמרה לי, הילד האחרון, אין יותר ילדים. זהו, סיימנו. היא אמרה את זה בילד הראשון. בילד הראשון. אז אחרי תקופת מה, זה עובר, שוכחים את הכאבים ונזכרים רק ברגעים ובשניות הטובות. בדברים הטובים. כן, ואז עושה חשק לעוד. יש דברים שקל יותר לעשות בפעם השנייה? אני חושב שהקטע האופרטיבי הוא הרבה יותר קל, כי אתה כבר לא צריך ללמוד, רגע, בשביל מה צריך רואה חשבון, בשביל מה אני צריך מה זה דידי? כן. אז כל הקטע האופרטיבי הוא מאוד מאוד פשוט, אבל כמו כל הולדה של משהו חדש, אתה צריך ללמוד משהו חדש. והקטע הזה של מכניקת קוונטים הוא לא טבעי לי, אני לא פיזיקאי, אני מהנדס. צריך ללמוד תחום שהוא חדש, והרבה פעמים אני לא מבין הכל. אז כן. זה האתגר הגדול. אני זוכר את עצמי באוניברסיטה העברית, בשיעור במכניקת קוונטים, יוצא מבולבל על החתול של שרדינגר, כן. וכל האופרטורים והדברים שקורים שם, ואתה הולך לאיבוד, ואני אגיד לך את האמת, מרגיש לי שגם המרצה הלך לאיבוד, כי זה משהו שצריך לפענח אותו. כאילו הוא לא אינטואיטיבי. לא אינטואיטיבי, אתה איכשהו בוחר את הנושאים, שקצת העולם עוד לא פענח, ואתה מנסה במידה מסוימת לפרוץ גבולות. נכון. כאילו. אז בעצם על איזה צורך מחשבים קוונטיים עונים, אם כבר באנו, הזכרנו את הנושא? אז מחשוב קוונטי הוא שונה מאוד מהמחשוב הקלאסי שכולנו מכירים. מחשב קוונטי באופי שלו מסוגל לפתור בעיות שמחשבים קלאסיים לא יוכלו אף פעם, או מתקשים מאוד לפתור, כמו למשל לסמלץ מולקולות מורכבות. לעשות את זה במחשב קלאסי בלתי אפשרי. מחשב קוונטי, אם וכאשר יהיה מחשב, שתכף נשמע מה זה אומר, מחשב קוונטי שמסוגל לעשות דברים מהותיים, ביום שיהיה מחשב כזה, הוא יהיה מסוגל לעשות גם סימולציות מורכבות כאלה.
צריך רק להבין שבאמת מחשב קוונטי הוא לא general purpose, הוא לא מסוגל לעשות הכל. הוא נועד לבעיות קשות. הוא נועד לבעיות מסוימות, שבדרך כלל הן גם מאוד מאוד קשות. אפשר לחשוב עליו כמו איזשהו אקסלרטור לבעיות ספציפיות. תן עוד דוגמאות. איזה בעיות של העולם מחשב קוונטי יפתור? למשל, לשבור קוד RSA, מעניין אותך. מאוד. מספרים ראשוניים וכאלה, נכון? זאת פקטוריזציה, כן. מחשב קוונטי יודע לעשות את זה. זאת אומרת שההצפנות יהיו מורכבות יותר. יהיו אחרות. כן. מה עם מה שמחוץ לכדור הארץ? האם בעיות שם בחלל, והם גם כרגע נבלמות, בגלל שהמחשבים לא מספיקים. לא מספיקים? אני בטוח שיש סט של בעיות, גם מחוץ לכדור הארץ, שמחשב קוונטי מסוגל לפתור אותם, ומחשב קלאסי מתקשה עד לא מסוגל. אז אם ככה אנחנו אמרנו בקצרה, אבל. כן. כשאתה אומר קוונטים, למי שמכיר את זה על רגל אחת, מה זה אומר? מה זה אומר ביטים קוונטיים? כן, מה זה אומר? כן. קוונטום ביט. אוקיי. במחשב קלאסי יש לנו ביטים שהם 0 או 1. והביטים, שינוי של ביט אחד אינו משפיע על שאר הביטים בתוך המערכת. במחשב קוונטי, שני הסיפורים האלה הם שונים. אחד, הביט הוא לא דיגיטלי, הוא לא 0 או 1, אלא אפשר לדמיין את הביט הקוונטי כמו איזשהו כדור, כאשר הכתבים הם ה-0 או 1, אבל בכל רגע נתון אנחנו יכולים להיות בכל מקום על פני הכדור הזה. כלומר, הביט הוא בעצם איזושהי חיה אנלוגית. כן. זה אלמנט אחד. אלמנט שני, שהוא גם הוא אבן בניין הכרחית במחשב קוונטי, זה אותו entanglement. entanglement הוא הקשר בין הביטים הקוונטיים. כלומר, שינוי ברגע נתון בקיוביט, ביט קוונטי, כן. אחד בתוך המערכת, משפיע בהכרח על קיוביטים אחרים בתוך המערכת. זאת אומרת שהמערכת מסתכלת ברזולוציה כל כך נמוכה, שההשפעה הקוונטית, או האפקט בזמן, או האפקט במקום הוא כל כך דומיננטי, ואיך זה משאיר אותנו היום? זאת אומרת, המחשבים הקוונטיים היום מתמודדים עם הסקייל, להגדיל ממשהו קטן למשהו גדול, ולהוסיף קוונטום ביט, או שזה נמצא באופריישן, לעשות את החישובים, כי על פניו הטכנולוגיה קיימת. שאלה מצוינת. איפה שאנחנו נמצאים היום, הוא מחשבים קוונטיים יחסית קטנים, עם מאות, אולי אלפים בודדים של קיוביטים, אבל אותם קיוביטים שקיימים במחשבים הקיימים, הם מאוד מאוד רועשים, כך שלממש אלגוריתמים קוונטיים מהותיים על המחשבים האלה זה בלתי אפשרי. כי הם רועשים מאוד, ובכל הרצה אנחנו נקבל תשובה אחרת. מה שמשאיר אותנו עם מחשב שהוא לא מאוד מאוד שימושי, או בכלל לא שימושי. כן, לא אמין קצת. לא שימושי. לא שימושי. האתגר הגדול שהתעשייה עומדת בפניו הוא להגדיל מאוד את המחשבים, כלומר שיהיו המון קיוביטים. מה המספרים? סדר גודל? מיליונים. שוב, תזכרו שהמחשב הגדול ביותר שקיים היום, מחשב הקוונטי הגדול ביותר שקיים היום הוא בסדר גודל של כ-1,000 קיוביטים פיזיים. אנחנו צריכים מיליונים. פקטור 1,000. כן. ואנחנו צריכים לדעת להפעיל על אותם קיוביטים רבים, גם אלגוריתמים של תיקון שגיאות. זאת גם הסיבה האמיתית שאנחנו צריכים כל כך הרבה קיוביטים פיזיים. אז באמת, מה משפיע על ה-error correction? כאילו, איך מפחיתים שגיאות? זה מגיע מהטמפרטורה, זה מגיע מהמצב הפיזיקלי שהמחשב נמצא בו, זה מגיע מהתשתית, בחיבורים בין קיוביטים? אז הרעשים על קיוביטים מאוד מאוד תלויים במודליטים, ממה אתה בונה את הקיוביטים. כי גוגל, שאנחנו מתארחים אצלם היום, אי אפשר ללכלך עליהם. לא מלכלך. בכל זאת נתנו אולפן. עושים עבודה נפלאה. גוגל מעולה. הקיוביטים שלהם מבוססים על מעגלים על מוליכים, סופר קונדקטורס. חברות אחרות, כמו איון-קיו,
חברות אחרות מממשים את הקיוביטים על ידי אטומים שמקררים אותם לטמפרטורות מאוד מאוד נמוכות. אז כל חברה עם המודליטי שלה, וכל מודליטי יש לו גם את הבעיות שלו, את מקורות הרעש הספציפיים למודליטי הספציפי. שזה יכול להיות שדות מגנטיים, רעשים שמגיעים מקיוביטים סמוכים, קרוסטוק, רעידות על השולחן, כן. אוסף רב ובלתי נגמר של מקורות רעש. את כל אלה אנחנו צריכים לנטרל. על בסיס האלגוריתמים של error correction שקיימים היום, אנחנו צריכים, כדי להגיע ל-error rate הנדרש, שהוא מאוד מאוד נמוך, משהו בסדר גודל של 10 במינוס 15, 10 במינוס 16, אנחנו צריכים לקודד קיוביטים לוגיים, באמצעות מספר רב מאוד של קיוביטים פיזיים. כמה גדול? תלוי מאוד במודליטי וברעש הבסיסי של הקיוביט הפיזי, אבל מדובר על בין 1,000 לאפילו עד 10,000 קיוביטים פיזיים לכל קיוביט לוגי מושלם כזה, עם error rate מאוד מאוד נמוך. זאת גם הסיבה שאנחנו צריכים מחשבים מאוד מאוד גדולים. זאת גם הסיבה העיקרית שהקמנו את Quantum Source. אז באמת, מה הצעת הערך שלכם? ויותר מזה, גם איך יודעים לבחור אותה, כי יש פה משתנה, שעזוב שאתה לא יודע איך הקוונטום ביט נראה, אם יש דיפ-טק אמיתי, זה מכניקת הקוונטים, וכולם יודעים את זה, כי זה באמת נוגע בכל כך הרבה מאוד רבדים, וזה כאילו קצת לאמר, במידה מסוימת. אימור זה מילה אולי לא נכונה, אבל יש כאן סיכון שאתה בוודאי לוקח, כי רב הנעלם על הנגלה. כשאנחנו הקמנו את Quantum Source, אז היה לנו איזשהו בסיס להנחה שלנו שאנחנו מסוגלים לעשות כאן איזושהי מהפכה. והרקע הוא פרופסור ברק דיין, שהוא אחד המייסדים של Quantum Source, והוא גם מוביל את תחום הקוונטום אופטיקס במכון ויצמן, היה שותף לדיו דיליג'נס שעשו פיטנגו, על חברה בשם סאי-קוונטום, שהיא החברה הפרטית אולי הגדולה ביותר בתחום של מחשוב קוונטי. כן. זה קרה גרוסו מודו ב-2018-2019. אז כחלק מתהליך הדיו דיליג'נס, הוא למד את הטכנולוגיה של מחשוב קוונטי על בסיס פוטונים, שעד אז זה היה תחום שהיה נראה קצת רחוק ותמוה. כן. להשתמש בפוטונים שזזים במהירות האור על מנת לעשות איזשהו חישוב, זה היה נראה לא בכיוון. כן. וכחלק מהתהליך הדיו דיליג'נס, הוא הבין את הארכיטקטורה, הבין את המגבלות שלה, וחזר עם שתי תובנות. אחת, אפשר לעשות מחשבים מאוד מאוד גדולים, עם מיליונים רבים של קיוביטים, על בסיס פוטונים, אבל הטכנולוגיה הקיימת, שאיתה חברות כמו סאי-קוונטום הולכים לממש את המחשב הזה, הן טכנולוגיות שמאוד מאוד לא יעילות. מה שידרוש, כדי להקים מחשב כזה, ידרוש מאיתנו אולם בסדר גודל של מגרש כדורגל. וואו. לא סקלבילי. תידרש אנרגיה בסדר גודל של עיר קטנה כדי להפעיל את הסיפור הזה, ולהגדיל את זה מעבר למיליונים ספורים של קיוביטים, זה נראה בלתי פתיר. ויש לו רעיון איך לפתור את זה. מהמם. עשינו ולידציה לרעיון שלו, כולל שיחות עם חלק מהפאונדרס של סאי-קוונטום, כדי להבין מה הם חושבים על הרעיון של ברק. ואחד הפאונדרס, שהוא אגב הנכד של שרדינגר. באמת? די, וואו. וואלה. יש לו חתול בבית? אני מניח שיש לו כמה. אני לא יודע רק אם הם חיים או מתים. כן. אמר, if one day my kids will ask me why quantum computers were so big, I will tell them that the Israelis were lazing around. כלומר, אמר לנו, יאללה חבר'ה, צאו לדרך, תעבדו, ושיהיה בהצלחה. אז התחלנו. מגניב. כן. אז בעצם לאיזה גודל אתם רוצים להביא את המחשב הקוונטי? כאילו, אם אנחנו מעולם לכמה, מה הסדר גודל שאתם מדברים עליו להקטין?
תלוי באיזה גודל תרצי את המחשב. אם אנחנו אבל נשווה תפוחים לתפוחים, אנחנו מעריכים שאת המערכת שלנו לא נצטרך עבורה אולם בסדר גודל של מגרש כדורגל, נוכל להתקין את המערכת בחדר סרברים די רגיל. לא נצטרך גם אנרגיה מיוחדת על מנת להפעיל את המערכת, היא תוכל לעבוד עם אנרגיה די סטנדרטית. מהמם, אז זה כאילו כמו שאתה היום נכנס לאיזה מרכז ננו, ויש לך חדר שרתים או חדר... כן, יש לך חדר מחשב. חדר מחשב קוונטי, זה מהמם. תגיד, איפה זה פוגש בציר הזמן? זאת אומרת, אם אני מסתכל על שנות ה-70, התחילו אז הגישוש באקדמיה ואולי בתעשייה, ואז איפשהו בשנות ה-2000 זה פורץ גבולות, והיום באיזה נקודת זמן אנחנו נמצאים מבחינת מתחרים, איך נראה השוק הזה? אז השוק הזה היה מורכב מהרבה מאוד שחקנים, חלקם גדולים יותר, בעיקר אלה שקמו בסביבות 2014, 2015, 2016, והרבה מאוד סטארט-אפים קטנים, כן. עם רעיונות חדשים, על בסיס ניסיון אקדמי? גם ניסיון אקדמי וגם הלקחים מאותם חבר'ה שיצאו לסיבוב הראשון. כן. אני חושב שכשאני התחלתי להסתכל על מחשבים קוונטיים, האמונה הייתה שאותם מחשבים קטנים, רועשים, עדיין יהיה לנו מה לעשות איתם. נמצא אלגוריתמים שיכולים לעשות שימוש במחשבים האלה. בסופו של דבר לא נמצא שימוש. ואפילו החבר'ה שאנחנו מתארחים אצלהם היום, הכריזו על איזושהי תחרות, נושאת פרס עיקר ערך לאלה שיצליחו להביא אלגוריתם שיש לו value מסחרי משמעותי. וטרם נמצא זוכה המאושר. אז העולם הזה שנקרא NISQ Systems, או Noisy Intermediate Scale Quantum Computers, מסתבר כעולם שהוא חשוב מאוד כדי להתקדם לצעד הבא, אבל ה-value המסחרי שלו הוא מוגבל מאוד עד לא קיים. כן. איך זה בעצם להתחרות בשוק, שבסוף אתה מדבר פה על גוגל, IBM, חברות מאוד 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 גדולות סביבך, ואתה בסוף סטארט-אפ יחסית קטן. צריך לגייס לו מעט. כן, איך גם בכלל גורמים למשקיע להיכנס ולשים כסף בעצם במשהו שהוא עתידני, איך דבר איתי עוד 10 שנים, תפתח, תחזור. למה 10 שנים? למה? הלכתי רחוק מדי? כן, רחוק מדי. אז לגבי השאלה הראשונה, איפה היום העולם הזה נמצא, אני חושב שכולנו, כל מי שנמצא בעולם הזה, וזה לא משנה מה המימוש הספציפי שלו, מקווה שפריצת הדרך תגיע ותגיע מהר. כי חשוב לראות בתוך האקוסיסטם הזה גם את הvalue המסחרי, ולראות כבר חברות ששמות הרבה כסף, לא על ניסויים, כדי לחוש את הטכנולוגיה, לשלם כסף עבור משהו שמביא ערך מהותי וגדול. זה עוד לא קרה. אני מאמין, ואני חושב שהרבה שותפים לאמונה הזאת, שב3-4 שנים הקרובות, פריצת הדרך הזאת תקרה, ואכן אנחנו נראה את אותם מחשבים גדולים, large scale fault tolerant machines, שמסוגלים לעשות חישובים שיש להם ערך כלכלי מהותי. אז זה לא 10 שנים, אולי פחות. כן. ואנחנו מקווים שבתקופת הזמן הזאת נוכל להראות שאפשר לעשות את זה קטן יותר, זול יותר, יעיל יותר, מהר יותר. מהר יותר. יפה. בוא נלך לדיילי ג'וב. כן. לא אתה. בוא דווקא נסתכל על אנשים למטה. אתה מגיע לחברה. איך נראה סטאפ למחשב קוונטי? מה אנשים עושים? זה רק אקדמיים, PhD ומעלה, או שיש שם גם חבר'ה איך זה נראה? כשנכנסים לחברה, מה רואים? כשנכנסים לחברה רואים את הלוגו, שנתי... מצווה. מכונת קפה טובה, ואנשים עם ברק בעיניים. החברה שלנו היום היא כ-50 איש, מעל 50% מהעובדים הם PhDs, או בפיזיקה, מתמטיקה, מדעי המחשב, אנשים מאוד מאוד חכמים. והחצי השני, הוא אנשים רגילים כמונו. ואם נגיד אתה נכנס למעבדה או לסטאפ,
כאילו בסוף יש, התנאים כדי לפתח כלים כאלה הם נורא נוקשים. חדרים נקיים, כל מיני לייזרים, כל מיני... איך שאנחנו מדמיינים את זה? אז לשמחתנו, המערכת שלנו יודעת לעבוד בטמפרטורת החדר, כלומר אנחנו לא צריכים תשתית מורכבת לקרר, כמו שנדרשת במערכות של סופר קונדקטינג. הסטאפים שלנו באמת הם מאוד מאוד מורכבים, ואתם כמובן מוזמנים לבוא ולראות. מורכבים מתאי ואקום מאוד מאוד קטנים, שבתוכם מרחפים להם אטומים של רובידיום בטמפרטורה מאוד מאוד נמוכה, וצ'יפ קטן שנמצא בתוך תא ואקום שעליו מתבצע כל הקסם. כך נראה הסטאפ. נשמע פשוט. באמת שזה די פשוט, רק המימוש עצמו מורכב. מגניב. אז נגעתי, כאילו ניגע בזה שנייה שוב, בעצם מה לדעתך הכלים שצריך בשביל לבוא למשקיע, ולהצליח לגייס בסוף סכום לתחום שעדיין אין לו התכנות בשוק, עדיין באמת לא ראינו איזו הוכחת יכולת ראשונה שגורמת לנו להמשיך. אז סתם תן טיפים לסטארט-אפיסטים הצעירים שאולי חושבים על המכשול הבא שקיים. אז ראשית, אני חושב שבשלב הזה שבו השוק נמצא, אתה חייב לבוא עם סיפור שהוא בסדרי גודל טוב יותר מכל מה שקיים. כן. אם תבוא עם איזשהו רעיון, אני משפר פי 2, פי 4, פי 10, כן. מערכות קיימות, זה לא מעניין. אתה צריך לבוא עם משהו שהוא לגמרי שונה. אחרת, גיוס הכסף הולך להיות משימה קשה עד בלתי אפשרית. 2, אתה צריך לחפש את אותו סט משקיעים שיודע להסתכל רחוק. לא כולם יודעים לבלוע תוכניות שהן עוד 5, 6, 7 שנים לשוק. כן, כי בסוף יש קרן, היא לעשור, והם צריכים להחזיר את ההשקעה. ואתה צריך גם לייצר איזשהו סט של משקיעים שמסוגלים לתמוך בחברה לאורך זמן. ולא רק one time shot כזה, לא רק בוא נקנה את הכרטיס לוטו, זכינו, כן. הצלחנו. קיבלת את ההשקעה ועכשיו מתחילה העבודה בעצם. כן. אז אתה צריך באמת לחפש את אותם משקיעים שיכולים ללכת איתך כברת דרך ויכולים לתת לך value along the way. האם יש לכם משקיעים אני מכיר את חלקם, כן? כן. אבל יש כאלה שלא יודעים מה זה מכניקת קוונטים, שלא צוללים האם יכול להיות שמשקיע מסתכל על זה בפרספקטיבה אחרת? כי נגיד דוב מורן שמשקיע בכם. בן אדם פיתח את הדיסק און קי, הוא מגיע מעולם הסמי קונדקטורס, נורא טבעי החיבור ביניכם. האם בשלב הזה, בעידן הזה של מחשבים קוונטיים, האם כל מי שנוגע בו זה אותם PhDs, זה אנשים כמוך עם רקע בסמי קונדקטורס, או שזה באיזשהו מקום כבר נפתח מעבר לזה? לגבי המשקיעים ששאלת, אז אני חושב שרובם לא מכירים מכניקת קוונטים לעומק, אבל הם גם לא צריכים, אנחנו לא מצפים מהם שיבינו איך בדיוק האינטראקציה בין הקיוביטים קורית. הם צריכים להבין את התוכנית הגדולה, הם צריכים להבין את הסיכונים בתוכנית, הם צריכים להבין מה נדרש כדי להגיע ליעד, ולעזור לצוות המוביל להגיע לשם. זה מה שנדרש מהם. לגבי הצוות, הצוות המוביל חשוב שיהיה לו ניסיון ניהולי, כי רוב האנשים שאתה תגייס בתחום, רוב, אני לא אומר שכולם, כן. הם אנשים שזאת העבודה הראשונה שלהם. זה אנשים שסיימו PhD או פוסט-דוק, וזו הפעם הראשונה שהם נתקלים בשוק העבודה ובגנטים, כן. בתוכניות עבודה, בתאריכים, בבאג'ט. אז מצד אחד זה נורא כיף להם, כי הם צריכים לייזר חדש, אז מחר בבוקר מוציאים הזמנה ולא צריכים לעבור את מסלול האיסורים באקדמיה. באקדמיה, לא, הצעת מחקר, ואז מימון. אז במובן הזה זה מאוד קל להם, אבל מצד שני יש גם את הלחץ שלא קיים באקדמיה להתקדם. ומה קורה מחר, ומה קורה, ולמה זה לא מצליח, ומה צריכים לעשות כדי לגרום לזה לעבוד. כן. איך בונים בכלל גאנט אמרת, הזמנים למוצר באמת כזה. זה מאוד מורכב, זה בטח מחולק כן.
הרבה מוטטי מוצרים, יש פה הרבה, כנראה הרבה מאוד תלויות. כן, אז על מנת להיות מאוד אמיתי, לי זה מאוד מאוד קשה. כן. אני מהנדס. עכשיו, למהנדס אין בעיה שאי אפשר לפתור. תן לי עוד טיפה כסף, או יותר אנשים, פחות אנשים, בסוף אנחנו מסוגלים להגיע ליעד, כי הבעיה היא בעיה הנדסית. לפתח מחשב קוונטי כמו שאנחנו רוצים לעשות, זה שילוב בין בעיה מדעית מאוד מאוד קשה ומסובכת, עם בעיות הנדסיות סופר מורכבות. אז הרבה פעמים, גאנט שאתה בונה, או תוכנית שאתה חשבת שאפשר לבצע אותה, פתאום מתרסקת. כן. מתרסקת לגמרי. אז אתה צריך להיות כל הזמן עם היד על הדופק, כדי להרים את התוכנית חזרה, לבנות אותה, לחזור לתלם. זאת אומרת, כל פעם אתה חוצה איזה מיילסטון, ומחיה את הדברים מחדש, ועושה אולי חשיבה, הערכת מצב. כן, או שאתה לא מגיע למיילסטון. או שאתה אפילו לא מגיע אליו. או שאתה לא מגיע אליו, אתה צריך למצוא דרך אחרת, כדי לפתור את הבעיה. כי צריך להבין שהרבה מאוד מהבעיות שאנחנו פותרים בדרך, הן בעיות שאף אחד לא פתר אותן לפנינו. ואנחנו הראשונים שמנסים. כן. אז הרבה פעמים שמנסים, נופלים. צריך לקום ולהמשיך הלאה. נשמע לא קל. לא קל. לדרבן, אני בכוונה משתמש במילה לדרבן, כאילו חברה כי בסוף יש לך כמה לחצים פה, מצד אחד המשקיעים, מצד אחד, לא יודע אם עדיין לקוחות, אבל יש end user בקצה שאתה רוצה, היית רוצה להעניק לו את המוצר, וסיר לחץ. כאילו זה, אנחנו עוד לא בשלב האפליקציה, נכון? נכון. אנחנו עוד ב-R&D, pure R&D, ממש כאילו... הארדקור. כן. תגיד, הנדידה מהאקדמיה לתעשייה בתחום הזה, זאת אומרת, אני אגיד לך לאן אני מכוון. האם ישראל היא מעצמת מחשבים קוונטיים, כן או לא? והאם האנשים שאתה, אני מניח שרובם ישראלים, הם מקבלים הכשרה מספיק טובה באותם מוסדות, ומגיעים אליך על המקפצה, כאילו, כשהם מוכנים כבר לצעד הבא, לממש את זה בתעשייה האזרחית. אוקיי. אז מעצמה אנחנו לא. אם אתה מסתכל על כמות הסטארט-אפים שיש בתחום הזה במדינת ישראל, היא מספר קטן מאוד. מספר הבוגרים הרלוונטיים שמדינת ישראל מצליחה להוציא בשנה, הוא גם כן לא גדול. זאת גם אולי הסיבה שמספר החברות שקיימות בישראל הוא לא גבוה. אז אנחנו לא מעצמה. אבל אני מאמין שגם עם אותה סיירת קטנה שהקמנו פה בישראל, שאנחנו כקוונטום סורס חלק ממנה, נוכל להביא את פריצת הדרך הבאה. כי יש כאן את הפשן, יש את אותם יהלומים. יש איזה חוסן. ואת אותו חוסן שנדרש כדי להגיע למטרה כל כך מסובכת. מגניב. אנחנו נסיים עם המוטו. אנחנו בדרך כלל שואלים את האורחים שלנו על איזה מוטו, משפט שהם לוקחים איתם לדרך, ומוביל אותם ביום יום. אז אם יש לך משהו מוטו. כזה, או גישה לחיים שאתה דוגל בה, משהו ליהנות כל עוד אפשר. מהמם. אז קודם כל המון תודה עודד, היה לנו מאוד כיף. אני בטוח שלמי ששומע אותנו, מכניקת הקוונטים זה זר, כמו שלנו זה זר. זה כאילו אתה יודע מה זה, אבל אין לך מושג ולצלול. והלוואי ונהיה מעצמה, והלוואי ונהיה מקום שיסתכלו עלינו, ויראו את קוונטום סורס, או סטארט-אפים אחרים שיקומו. ונביא בשורה לעולם, בתחום של המחשבים הקוונטיים. אינשאללה. אז המון תודה, אנחנו נהנינו. זהו. תודה. יאללה. ביי.